הצטרפו אליי לשיעור סיפורה של ישראל בשיריה. ביחד אנחנו נגלה מחדש שירים אהובים ויפהפיים, החל מהקמת ישראל, דרך הלהקות הצבאיות ששימשו להעלאת המורל, אבל גם בנו תרבות ישראלית, עלייתו של השיר המזרחי והתרבות המזרחית בישראל, שירים שמציינים תחנות תרבות מאוד חשובות בישראל, ועוד הרבה סיפורים מאוד מאוד מעניינים. ביחד נשיר, נשמח, ונהנה מהתרבות הישראלית היפה שלנו.